היי, הסרטון הבא הוא באקסטרום המקומי, בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא נתונה פונקציה fx שווה x מינוס 6 בריבוע חלקי x בריבוע ועוד 3. מצא x בו יש לפונקציה נקודת קיצון מקומי. יש פה 5 תשובות, והתשובה הנכונה תהיה א', בואו נראה למה. אז מה אני צריך בשביל נקודות קיצון מקומי? הנקודות החשודות הן או נקודות שהן גזירות, ואז הנגזרת צריכה להיות שווה 0, או נקודות שהן לא גזירות. אצלי אני טוען שהפונקציה הזאת היא גזירה כמובן כרציונלית. כן, תפתחו פה את הסוגריים, זה פולינום, וזה פולינום, וזה פולינום חלקי פולינום, זה רציונלית. והמחנה שונה מאפס בכל נקודה, שימו לב, הוא ממש חיובי. אז רציונלית, אם מחנה שונה מאפס, היא גזירה. ולכן הנקודות שאני חושד בהן, זה הנקודות שהנגזרת שווה אפס. ומה זה הנגזרת? מה שכתבתי פה, ובואו אני אסביר למה. יש לי פה מנה, כן? ואיך אני גוזר מנה? אני גוזר U-tag V, ואני טוען שהנגזרת של המונה שלי פה זה 2 כפול x מינוס 6, זה U-tag, כן? חזקה, ואני מזכיר לכם שהנגזרת הפנימית של x מינוס 6 זה 1, אז זאת הנגזרת, כפול המחנה, U-tag V, מינוס V-tag, הנגזרת של המחנה זה 2x, U, שזה המונה, חלקי V בריבוע. טוב. לא בדיוק הנגזרת שכתבתי פה. מצוין. מה אנחנו נעשה עכשיו? בוא נוציא x מינוס 6 גורם משותף. הנה הוצאתי. לפני שנשווה מ-0, בואו ככה נסדר פה את הסוגריים גם. אז אם אני מסדר את הסוגריים פה בפנים, 2x בריבוע ומינוס 2x בריבוע מצטמצם. יש לי פה 6 ויש לי פה ועוד 12x. אוקיי. עכשיו שאני משווה את זה ל-0, עכשיו אני יכול להשוות ל-0, ו... אני רואה ש... טוב, המחנה תמיד שונה מ-0, הוא גדול מ-0. המונה, אז לא יהיה לי בעיות של אי הגדרה או משהו כזה. המונה מתאפס ב-x שווה 6 וב-x שווה מינוס חצי. יפה, זה אלה נקודות חשודות. זה אומנם הנקודות שמופיעות שם בתשובה, אבל הן רק נקודות חשודות כרגע. אז בואו נאפיין אותן. איך אני מאפיין אותן? אמרנו טבלת ערכים. אז זה הנקודות שחשודות כקיצון, זה הנגזרת. מה אני שם בטבלת הערכים? אז הנה טבלת הערכים, אני מכניס x, f'tag x ו-fx. בטבלה אני מכניס את הנקודות שחשודות כקיצון, הנה את מינוס חצי, אני מזכיר לכם הנגזרת היא 0, ואת 6, אני מזכיר לכם הנגזרת היא 0. זה כדי לאפיין אם זה יהיה משהו כזה, או יהיה משהו כזה נגיד, כן? שזה יהיה חלק או לא חלק. זאת אומרת, אם זה לא 0 וזה חשוד, אז זה לא גזיר, אז זה יהיה שפיץ. ואם זה... חשוד והנגזרת לא אפס, אז זה אומר שזה לא גזיר, אז זה אומר שזה יהיה שפיץ, כן? שפיץ זה ללא גזיר, חלק זה לגזיר, אז השאלה אם זה יהיה מינימום או מקסימום כזה או כזה, זה אם בכלל הם מינימום או מקסימום, זו מה נראה בטבלה, אבל אני פה מציין שהם גזירות והנגזרת שלהם היא אפס. מה עוד אני מכניס? אני מכניס נקודות היא הגדרה, טוב, אין לי פה עוד כאלה, ומשמאל ומימין לכל נקודה אני הולך להכניס נציגים. למה נציגים? כי הנציגים, מה שאני אעשה, הם יקבעו לי חד משמעית את הסימן של הנגזרת. וזה תבינו למה, ככה תחשבו, תעברו על השיעור, תבינו למה זה נכון שהנציג קובע חד משמעית את הסימן של הנגזרת. ואם אני אדע, מה אני אקבע עם הסימן של הנגזרת? אם הנגזרת היא חיובית, זה אומר שהפונקציה עולה, ואם הנגזרת שלילית, זה אומר שהפונקציה יורדת. אוקיי, אז 0 זה לא יכול להיות, כי הנה, איפה הנגזרת שווה 0, או לצורך העניין לא גזירה, שמתי בטבלת הערכים, ואת כל הנקודות היא הגדרה, אז הכל טוב. הכל גזיר וטוב, והשאלה היא רק מה הסימן. אם הוא חיובי עולה של הנגזרת, ואם הנגזרת שלילית, הפונקציה יורדת. טוב, בוא נראה. אז בוא ניקח נציגים, ניקח את מינוס 1, ניקח את 0, וניקח את 7, כן? משמאל ומימין לכל נקודה לקחתי נציג, כל נקודה שאני מכניס בטבלה. אם יש נקודות היא הגדרה, גם משמאל ומימין לכל נקודה כזאת. אוקיי, הנה יש לי את הנציגים, ובואו נתחיל להציב. פה זה תמיד חיובי, אז אני לא אציב. אם אני מציב מינוס 1 כאן, אז זה שלילי, וגם זה יוצא שלילי. השלילי כפול שלילי, במינוס 1, זה אומר שה-f-tag הוא חיובי, והפונקציה עולה. אם נציב 0, זה שלילי, זה חיובי, אז זה שלילי, וזה אומר שהפונקציה יורדת. ואם נציב 7, אז זה חיובי וחיובי, אז זה חיובי. ולכן הפונקציה עולה. מה שזה אומר לי שאם יש לי עולה, יורד, אז הנקודה x שווה מינוס חצי היא מקסימום. אם יש לי יורד ואז עולה, אז זה אומר לי שהנקודה x שווה 6 היא
מינימום. אז פה אנחנו מסיימים. מצאנו באמת שהנקודות הקיצון מקומי הם מינוס חצי ושש, אחת מהם היא מקסימום ואחת מהם היא מינימום, שש היא מינימום, ופה אנחנו מסיימים. הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.